אני שמח לברך את כל באי הכנס להחלת ריבונות ישראלית על יהודה ושומרון. יישר כוח גדול לאנשים בירוק וכל המארגני הכנס. אני חושב שהגיע הזמן לשנות את השיח במדינת ישראל על עתידה של יהודה ושומרון. אנחנו קיימנו 20 שנה שיח מה לתת ולמה. הגיע הזמן לשיח אחר לגמרי. זו זכותנו, זאת ארצנו, וזכותנו להכיל עליה ריבונות. מה שעשינו בירושלים, למרות שהעולם מתנגד, מה שעשינו ברמת הגולן, למרות שהעולם מתנגד, הגיע הזמן לעשות ביהודה ושומרון, והגיע הזמן לסיים את שיטת הסלאמה, שבהם הפלסטינאים לוקחים ולוקחים, ואנחנו נותנים ונותנים. אז כל מי שבא לכאן, וכל מי שתורם תרומה לשינוי השיח, למאבק הזה, יבורך. הייתי שנים רבות בכנסת ולא העברתי אף חוק אחד. וחוק ירושלים כאילו עמד בצד, מחכה. אמרתי לעצמי, זאת שעתה של ירושלים. אלוהים עזר. ואני קורא יום אחד בעיתון שהפרלמנט המצרי דן על נושא ירושלים, שירושלים היא פלסטינאית. וזה היה בניגוד למה שאני ידעתי על ההסכם בין סדאת ובגין. הלכתי לבגין, שאלתי אותו, אז גם אנחנו יכולים. אז בגין אמר, לא, אסור להם לעשות את זה, הם יכולים לעלות מה שהם רוצים. בגין היה מאוד איש חוק ואיש הלכה. והוא אמר, כתבנו, חתמנו, שהנושא הזה יעבור בהסכמה. אני לא הייתי כל כך דבוקה באמונה הזאת שהחוק יכריע, והמשכתי לעבוד על החוק שלי. שוב אלוהים עזר, ואומר לי חבר כנסת של המערך, עוזי ברעם, שטדי קולק מכין חוק על ירושלים. על ירושלים הוא מוכן ללכת למלחמות. לא שנבהלתי, אבל רציתי להקדים אותו, ומיד הגשתי את חוק ירושלים. אני זוכרת איזה לעג היה בעיתונות אז על החוק הזה ועליי. באותה תקופה היה פה שליח של סדאת, עלה על ההר, עליתי את אור הר הבית, וצילמתי אותו כשהוא עומד עם אחוריו אל הר הבית, כך הם מתפללים. ונתתי פרסום גדול לתמונה הזאת בארץ ובחוץ לארץ. והגשתי את החוק. והתחלתי לעשות עבודה, אני לבד. המפד"ל לא הייתה איתי, בורג אמר שזה לא בדיוק הרגע, אתה יודע, לא העיתוי, לא העיתוי, לא העיתוי. אבל לא רציתי לחכות. ויום אחד אני הולכת לכנסת, מי היה אז יושב ראש הכנסת, מלי שילנסקי. ואני אומרת לו, אני מעלה את זה השבוע. הוא אומר, יש לך אנשים שיתמכו בזה? אמרתי, אף אחד לא יעיז להצביע נגד ירושלים. פשוט לא יעיזו. על זה אני שמחתי. וזה נכון היה. אף אחד, אפילו מהשמאל, לא יעיז. איך הם יעיזו להרים את היד נגד ירושלים? לא יעיזו. חלק מאנשי המערך, יוסי שרית, שולמית אלוני, נעדרו מההצבעה. החלק אחר נשאר והצביע בעד של המערך. כל הליכוד, ואז לזכותו של בגין, הוא בא, הוא היה עם רגל שבורה, הוא בא להצביע בעד חוק ירושלים. ואפילו שעד אז היינו ביחסים לא טובים, נתן לי, העניק לי נשיקה על החוק הזה, והחוק עבר. והייתה כזאת שמחה בירושלים. למחרת קיבלתי מכתב מטדי קולק שארבע שגרירויות עוזבות את ירושלים בגלל זה, יורדות לתל אביב. אז אמרתי, אם הם בתל אביב ואנחנו בירושלים, זה בדיוק המנה הנכונה. אני הגשתי אז, באותה תקופה, גם את החוק על החלת הריבונות על יהודה ושומרון. זה היה חוק שדיברתי עליו הרבה בכנסת ועשיתי לו קצת הסברת תעמולה, אבל הוא ירד.
והיום אני חושבת, כל חוק ביחס לישראל, העיתוי שלו בכל יום ויום, אין בעיה של עיתוי, אבל בוודאי חוקים שהם יסודיים כמו חוק ירושלים או חוק הריבונות על יהודה ושומרון. כן, זה לא רק זה, העובדה שהחוק הזה איננו מכשיל, אנחנו מכשילים אותם לחשוב שפעם תהיה פה מדינה פלסטינאית, וזה ממש שאנחנו עושים להם עוול, לא רק לנו. ביבי לא ייזום את זה, גם בגין לא יזם, אבל אם תהיה תודעה ומודעות, כמו שמנסים לעשות יהודית ונדיה בציבור, כלומר יותר ויותר, שהדבר הזה ישקע במחשבה, ישקע בתודעה, ושזה אפשרי, אז זה יימצא גם הביבי. שלום רב, אני רוצה לברך את כל באי הכנס השני, כנס שעוסק בהחלת החוק הישראלי על היישובים ביהודה ושומרון. כידוע לכם, לפני כחודשיים הקמתי את השדולה למען החלת החוק הישראלי על היישובים היהודים ביהודה ושומרון, כהתחלה. לא ויתרתי על כל הריבונות ביהודה ושומרון, אבל זה כדי לעזור לראש הממשלה להתחיל בצעד, ואחר כך בעצם לעשות את מה שחוקת הליכוד מחייבת אותנו, בעצם להשלים את הריבונות הישראלית על כל היישובים ביהודה ושומרון. כידוע לכם, לצערי, החוק על החלת החוק הישראלי על יהודה ושומרון נפל בוועדת שרים לחקיקה. חששו כולם מהחוק ואמרו שהשמיים יפלו אם החוק יעבור, ואני מזכירה לכולנו, עובדה, החוק הישראלי על רמת הגולן עבר והשמיים לא נפלו, החוק הישראלי על מזרח ירושלים עבר וגם שם השמיים לא נפלו, וכנראה שגם החוק הזה כשהוא יעבור השמיים לא יפלו. אנחנו צריכים להאמין ולהמשיך להעלות את החוק הזה כל חצי שנה על פי המתכונת ועל פי התקנון של הכנסת, ולעשות את הכל כדי לשמור בתודעה הציבורית את הסוגיה של יהודה ושומרון, להפוך את ההתיישבות ביהודה ושומרון לקונסנזוס. אנחנו ביחד, נדיה, יהודית ועוד רבים אחרים, נעשה את כל מה שצריך כדי לחזק את ההתיישבות, נעשה את כל מה שצריך שבעזרת השם נביא את החוק הזה לידי מימוש.